אומר הזוהר הקדוש דבר נורא מאוד, כשיורד אור גדול, יש זמנים בהיסטוריה של עם ישראל שצריך עכשיו להיות זמן של גאולה. זה יכול להיות הגאולה השלמה, הכללית, זה יכול להיות גאולה חלקית, כגון שבנו את בית המקדש הראשון, אחר כך את השני, כל מיני מאורעות שהיו בהיסטוריה של עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, כשמגיע הזמן של אור רוחני גדול שיורד לעולם, עם ישראל צריך להתכונן לקראת זה. ומה בעצם, מה עלינו, מה מוטל עלינו לעשות? אומר הזוהר הקדוש, אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא שיגלה לנו את האור הזה. ואם חס ושלום אנחנו לא מתעוררים לבקש על הגאולה, שעכשיו ירד בית מקדש, שיתגלה משיח, שתהיה גאולה, אם אנחנו לא מתעוררים במסירות נפש לבקש על הדבר הזה, אומר הזוהר הקדוש בפרשת ויקהל דבר נורא, אומר על כן צריך, בני ישראל צריכים להיהרג על זה. או שחס ושלום, אם אנחנו מתעוררים, כך אומר הזוהר הקדוש, אם אנחנו מתעוררים, אז זכינו להמשיך את זה על ידי המסירות נפש שלנו, בתפילה, בתשובה, בהתחזקות. אבל אם אנחנו לא מתעוררים, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל, נשמות ישראל צריכים להיהרג על קידוש השם, כדי לעשות את התיקון שחסר בהתעוררות שלנו. אכן אומר הזוהר הקדוש, זה התשובה, מה שלא ידעו המפרשים. המפרשים ראו שידעו שלא היה אבונות באותו זמן בעם ישראל. עם ישראל היה במצב רוחני טוב. אבל הזוהר גילה את הסוד של הדבר. הגיע זמן הגאולה, הגיע זמן לבנות את בית המקדש הראשון. עם ישראל לא התעורר לבקש במסירות נפש מהקדוש ברוך הוא, תבנה לנו את בית המקדש, תגלה לנו את בית המקדש. דוד המלך הוא היה אחד היחידים בעם ישראל שאומר, אם אתן שינה לעיניי ותנומה לאפפיי, עד אמצע מקום לאביר יעקב. מה זה אביר יעקב? למצוא את בית המקדש. דוד המלך אומר, אני לא הולך לישון, אני אקום בחצות לילה, אני אתפלל, אני אגיד שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אני לא נותן לעצמי מנוחה, מדוע לא? כי לקדוש ברוך הוא אין מנוחה, לשכינה אין מנוחה, כי בית המקדש זה המקום של המנוחה של השכינה. אם לקדוש ברוך הוא אין מנוחה, איך לי יש מנוחה? לכן, אומר, זה מסביר לנו הזוהר הקדוש את הנקודה העמוקה, שבימים רגילים, שלא צריך להיות גאולה, אז אין את ההתעוררות הזאת, אין את מידת הדין הזה, על הדבר הזה. אבל אם יש, עכשיו הגיע הזמן שצריך להתגלות הגאולה, צריך להתגלות הגאולה, אם לא נתעורר מעצמנו, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא לוקח נשמות ישראל. כתוב, רבנו מביא את כל זה, בתורה ריש סמך חלק ראשון. חלק ראשון, אז רבנו מביא את כל העניין הזה. ורבנו אומר בתורה ריש סמך, שעל ידי מסירות נפש, שאנחנו עושים מסירות נפש, על ידי זה אנחנו ממשיכים את האור, את הגאולה, את השפע שצריך להיות. אבל רבנו אומר, אם חס ושלום חסר במסירות נפש, אז רבנו אומר, צריך להיות שפיכות דמים. ופה הוא מסביר, רבנו מסביר, שעל כן באים, הוא אומר ככה, חס ושלום, ולפעמים בא לצורך זה הריגה, כוונה להמשיך את הגאולה, אז בא לזה צורך הריגה, שנהרגים חס ושלום, כמה וכמה נפשות מישראל, כדי שיהיה ייחוד על ידי נפשותיהם העולים למעלה. אז זה כל זה, אם אנחנו לא מתעוררים מעצמנו. אבל אם אנחנו מתעוררים מעצמנו, אז צריך לדעת, אנחנו מבטלים את זה. כי אין, זה לא הכרח המציאות שזה יהיה. זה כפי ההתעוררות שלנו, כמה שאנחנו זוכים להתעורר, אז ככה אנחנו מבטלים את כל הגזרה של ההריגה של נשמות ישראל. אנחנו כרגע נמצאים במצב שאנחנו לא יודעים בדיוק, לא יודעים להגיד בדיוק, בדיוק, אבל לפי דברי הרבה צדיקים, ולפי הסימנים שאנחנו רואים, שזה כבר, מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, מה אתה אומר על הסימנים? אמרתי לו, ידי חובת סימנים כבר יצאנו ידי חובת כל הסימנים. כל הסימנים כבר יש. שאנחנו רואים, הולך מהלך חדש בעולם. מרגישים את זה. הרבה מאוד צדיקים אומרים שהחודשים הקרובים מאוד מאוד, מאוד מאוד גורליים. אנחנו לא יודעים להגיד שום דבר בצורה מוחלטת וודאית. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא אומר, לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא מעשיי מעשיכם.
לכן תמיד נשאר בחינה של נעלמת אצל הקדוש ברוך הוא. אבל עם כל זה, אנחנו לא יכולים להתעלם ממה שאנחנו רואים. אם אנחנו רואים את זה בסימנים רוחניים שכל התורה כולה מלאה באין ספור סימנים על השנה הזאת. אם זה צדיקים גדולים מדורות קודמונים, מהדור שלנו, שאומרים במפורש, כי אני כבר שמעתי בשם כמה וכמה צדיקים, שאמרו במפורש, המשיח נמצא איתנו. הוא חכה עכשיו רק שיתגלה לקריאה, שהקדוש ברוך הוא יקרא לו, לך תגל את עם ישראל. הרבה צדיקים מדברים על התאריך של י' בטבת, שזה בדיוק עוד חודשיים ועשרה ימים, שזה תאריך גורלי מאוד, שזה עת רצון מאוד גדולה. וגם מה שאיננו רואות, מה שהעיניים שלנו רואות, אנחנו רואים. אנחנו רואים שבוודאי שיש פה איזשהו תהליך, שהתהליך הזה אי אפשר להתעלם ממה שהעיניים שלנו רואות. אם זה בתוך מה שקורה היום במדינה, מה שקורה מסביב, מה שקורה בכל העולם. כל העולם כולו עכשיו עובר רעידות אדמה מאוד מאוד לא פשוטות. אנחנו צריכים לזכות להתבונן בהתבוננות הפנימית, לא השטחית, לא החיצונית. פותחים חדשות, שומעים אין סוף, יש, ברוך השם, אתם יודעים, שעם ישראל זה עם הספר, זה כתוב בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה. אין יהודי לא חכם. כל היהודים חכמים. יושבים עכשיו כל החכמים, ומנתחים את כל המצב. אין סוף תיאוריות, אין סוף דעות, אין סוף רעיונות, אבל צריך לדעת, הם לא אשמים, אבל זה קשור, אם מישהו שומע קצת את התקשורת, אז אין איסור לשמוע את התקשורת, אמרנו את זה כבר, שיכוון לצאת ידי חובה עצה של רבנו. אפשר להתקשר עם רבנו גם ששומעים חדשות. איזה עצה רבנו אמר לשמוע חדשות? רבנו אמר, טוב שיהיה לאדם כמה דקות מילתא דבדיחותא כל יום. אז מישהו שומע חדשות, שיכוון לקיים את העצה של רבנו מילתא דבדיחותא. זה בערך פחות או יותר, זה התוקף של הדברים. אני צריך לדעת, אבל ברוך השם, התורה והצדיקים, הזוהר הקדוש, מלמדים אותנו. אין ספק שיש פה בקשה, זה כבר יותר מבקשה, זה כבר שולחים לנו פקסים, מיילים, ועכשיו התקשורת מתחילה להיות חריפה. תתעוררו, הקדוש ברוך אומר לנו, תתעוררו. אנחנו לא צריכים להיכנס לפחד, לבעלה, לחרדות, על כל פנים לעשות את ההשתדלות, אלא באמת לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי להמשיך רחמים וחסדים. וזה הצדיקים מגלים לנו. הזוהר, רבנו אמר כמה תורות על הדבר הזה, שאנחנו יכולים בידינו להמתיק. נכון, שמענו גם צדיקים, גם היה עכשיו המעשה של הבחור בן ה-15 שעבר מוות קליני, ואמר שיראו לו את כל מה שיראו לו. הכל אמת, אבל צריך לדעת ש... עם כל זה, עם כל מה שאומרים, ככל שאנחנו מתעוררים ומתחזקים, יהודי אחד יכול להפוך לשנות את הכל. מדוע? מכיוון שברגע שאנחנו מתעוררים על הנקודות האמיתיות, בכוחנו וביכולתנו להפוך את הכל. וגם אם נגזר עכשיו מהלך מסוים, אנחנו תמיד יכולים להמתיק אותו, כי אין שום דבר שאי אפשר להמתיק על ידי ההתעוררות שלנו. לכן אנחנו צריכים, הנקודה היא, נצטרך להיחזק ולהתחזק בזה הרבה מאוד. הנקודה היא לא להיכנס לפחד, לבעלה, כמובן כמה שאפשר, נשתדל בזה, אלא לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי להמשיך רחמים וחסדים על עם ישראל. וצריך לדעת, עם כל הדינים שאנחנו רואים, יש עכשיו עת רצון מאוד גדולה בשמיים. יש סימנים, וגם שמעתי את זה מצדיקים, יש עת רצון מאוד גדולה. כשיש עת רצון, קל וחומר, כל שכן שאפשר להמתיק את כל המהלכים שהולכים. רק צריך לדעת מה עלינו לעשות.